ניהול הזמנות בטלפון או בוואטסאפ מייצר עבודה מיותרת והמון בלגן. אז מה עושים? טיק-טק. טיק-טק הוא שירות חדש של ישראכרט עסקים שמאפשר ללקוחות שלכם להזמין ולשלם אונליין. טיק-טק מרכז לכם את כל ההזמנות במקום אחד, בלי צורך להזין מלאי או להקים אתר. פשוט נרשמים ומתחילים לקבל הזמנות אונליין. הלקוח כותב רשימת קניות ממש כמו בוואטסאפ, והרשימה מגיעה לממשק ההזמנות. זהו, פשוט וקל. טיק-טק, ככה מזמינים היום.